עכשיו תתרכז, לא מה האמת אובייקטיבית, מה האמת שלך? אתה באמת חושב שפה יש לגיטימציה, פה אין לגיטימציה? לא, לא. מה אתה חושב? פה יש יותר ופה יש פחות. יפה. עכשיו, עכשיו בוא נת... אוקיי. עכשיו, למה, אתה... למה זה חשוב לדייק את זה קודם כל? כדי לתקן את זה מהאמת שלי, כאילו את זה. כי אם אתה אומר את הבחורה, אתה אומר לדעי המלצרית, לעצמך בראש, אבל זה קורא לך זה בראש. כן. אני, אני רוצה לדבר לה, לדעי המלצרית, לא, אז מה אני מדבר איתה? רגע, אבל היא לא עובדת, אין לי לגיטימציה לדבר איתה. למה? כי שיקרת למשפט הקודם. אם היית אומר, אני חושב שיש יותר לגיטימציה או פחות לגיטימציה, אז כבר יותר קל לך לדבר עם האיש בן אדם זר. כלומר, אני רואה בחורה ברחוב, אז המחשבה יותר מדויקת, יש לי פחות לגיטימציה לדבר איתה. זה לא שאין לגיטימציה, זה מה שאתה רוצה לדבר. כן, אבל דרך אני מאמין כרגע שיש לי יותר או פחות לגיטימציה. אוקיי. עכשיו בוא נבדוק מה האמת שמאחורי האמונה הזאת. האם באמת יש לך יותר לגיטימציה לדבר עם מלצרית מאשר עם בן אדם זר? אוקיי. מה אתה חושב? רגע, בוא תסגלן את זה מחדש, מההתחלה. מה אנחנו, איזה משפט אנחנו חוקרים אותו? אפשר לנסף משהו יותר כללי מזה. תקשיב, אוקיי. למה יותר כללי? בוא נצמד לספציפי. לזה? למלצרי? כן. בוא נהיה ספציפי, אני אגיד לך גם למה. אתה עכשיו הולך לבית קפה, יש שם את המלצרית, יש שם עוד מישהי. בוא נהיה הכי מוחשיים. כי אם אני אדבר איתך במופשט, זה יכול להיות פחות, כאילו, אני צריך לדבר במופשט, אבל בוא תבין את זה על השלכה. בוא נתחיל מאיזה מקרה ספציפי. אוקיי. אתה עכשיו יושב בבית קפה. פה יושבת בחורה, פה עומדת בחורה. היא המלצרית, היא לא המלצרית. אוקיי. בסדר? כן. יפה. מה אתה חושב? אתה עכשיו רוצה לדבר עם הבחורה הזאת. אם היית יודע שהיא מלצרית, זאת שהיא אחת שיושבת, אני נמצאת שם. כן, אז היה לי כאילו תירוץ לדבר איתה. בוא ננתח את זה. אני כאילו יודע עליה משהו. אני כאילו יכול לשאול אותה משהו על המקום, או לשאול אותה משהו על ה... אבל אמרת שעל הבחורה אתה דיברת איתה בלי קשר למקום. נכון. זה... למרות שגם אם היא לקוחה, אתה יכול לשאול אותה על המקום. לגמרי. מה אתה לדוגמה יכול לשאול אותה למקום? איך קוראים לו בית קפה הזה? אתה יודע איך קוראים לו? איך קוראים לו? יש פה ככה, יש פה זה, כאילו... מכירה מנה מועדפת? יש פה הופעות, אני יודע מה... כן, לא יודע, מה שזה לא יודע, בסדר. אבל איתה, מה שהיה מעניין איתה, זה שחשבתי, הנחתי שהיא מלצרית, ואז התחלתי לדבר איתה על משהו אחר. כי אמרתי, אם זה לא ילך, אם זה לא ילך, השיחה על משהו אחר הזה, אני מיד יכול לגלוש למלצרות. כי הנחתי שזה... במקרה זה כן הלך, אתה מבין מה אני אומר לך? כן, כן, כי הלך כאילו... היה לי בקאפ. אתה חושב שזאת הסיבה? אבל אתה אמרת משהו אחר, אתה אמרת על הקטע של הלגיטימציה. אתה חייב לדייק, תסתכל, רגע, תתרכז איתי, יש, דיברת איתה כי חווית שיש לך לגיטימציה לדבר איתה, ויש, דיברת איתה כי חווית שיש לך תוכנית בריחה לדיבור איתה. שניים נכונים. לא, בסדר, אבל אז זה שניים. אבל הם לא אותו אחד, אתה עברת, קפצת נושא עכשיו. אוקיי. אתה שם לב שקפצת נושא? עדיין, אני לא רואה את זה. פעם. יש. איתה, המלצרית, יש לך יותר לגיטימציה לדבר מאשר עם רינה לא מלצרית. למה? כי היא תפקידה לדבר איתך, כי היא שקר כלשהו או אמת כלשהי. אבל יש, אתה התחלת לדבר איתה, לא כי אתה מרגיש שיש לך יותר לגיטימציה לדבר איתה, מסיבות כאלה ואחרות, אלא בגלל שאמרת שאם... לא יסתדר לך הדיבור איתה, אתה יכול להעביר נושא כאילו לא התכוונת. אני כן מרגיש שהם אותו דבר. כי גם הייתה רוחה ברחוב, שאני במקרה יש לי איזה ידע עליה, או אם אני חושב שאני יודע משהו עליה, אז אני מרגיש שיש לי לגיטימציה לדבר איתה. כי אני יודע, יש לי על מה, איזה סאבסטנס על מה לדבר איתה, אני לא פונה לבן אדם זר. אפילו אם היא לא יודעת מי אני ואני יודע משהו עליה, עדיין יש לי איזה משהו להיחס בו לדבר עליו. תן דוגמה. עם ידידה של חבר שבו שאני, יש איזה תירוץ. זה משהו ש... בוא תחליף את המילה תירוץ למילה אחרת. המילה סיבה. סיבה. סיבה לא אקראית. סיבה, סיבה. סיבה ולא אקראית. כן. מה אתה חושב סיבה? אקראי. כן. נכון. אוקיי. עכשיו יש לי שאלה.
כשאתה יושב בבית קפה, בא לך לדבר עם מישהי שיושבת שם, למה אתה באמת פונה אליה? לכאורה אתה אומר, אין לי סיבה, באיזה סיבה אני מדבר איתה? אני, אם אין לך סיבה לדבר איתה, איך אתה חווה את עצמך? מטרידן, משהו. אבל למה באמת אתה מדבר איתה? כדי להטריד אותה? לא, אני... רגע, זה שאתה מדבר איתה, זה מטריד אותה? לא יודע. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. כן. עכשיו, אתה מדבר איתה כדי להטריד אותה? יש לך עניין להטריד אותה, להציק לה? אז למה אתה מדבר, באיזה סיבה אתה מדבר איתה? אני רוצה ממנה משהו. למה אתה מדבר איתה דווקא? למה דווקא איתה? רגע, אתה רוצה ממנה משהו או אתה רוצה לבדוק אם אתה רוצה ממנה משהו? באותו רגע אני חושב שאני רוצה ממנה משהו. אבל למה דווקא היא? נגיד כי נראית לך ויזואלית. כן. אוקיי, אז זה סיבה. כן. למה אתה אומר שאין סיבה? יש סיבה, אוקיי. נכון. אני מאמין שהסיבה הזאת היא... לא לגיטימית? לא לגיטימית. בוא נבדוק את זה. אוקיי. תראה, עוד פעם, זה לא שפנית לה באופן אקראי, פנית לה באופן סיבתי. כן. למה לא פנית לסתם? סבתא. כן, כי היא הסיבה, כי אתה חושב שהיא נראה טוב בעיניך. נכון. היית שמח אולי לגלות עליה עוד דברים, ואולי לפתח איתה משהו, לא יודע מה. אוקיי, אז הנה, יש סיבה. עכשיו, האם זה אומר, אז מה ההבדל בעצם? אז מה ההבדל? מה ההבדל במלצרית? מה ההבדל מידידה של ידיד? שאני לא צריך לגשת לסיבה האמיתית זאת, אם זאת הסיבה הוויזואליות שלה או משהו כזה, אני יכול לתת רוצה אחרת. אבל מה רע בסיבה האמיתית? אוקיי, זאת שאלה טובה, מה רע? תראה, אם אתה תבוא לבחורה, ואתה תגיד לה, נראה טוב, אני רוצה לשכב איתך נניח, כן. יכול להיות שהיא תגיד לך, בסדר, אז אני אגיד לך, וואו, תודה, סתם, יכול להיות הרבה תרחישים, אוקיי? כן. אבל גם יכול להיות שזה לא יתאים לה, כי היא רוצה שצריך להגיד לה משחק, משהו כלשהו, אבל כשאתה פונה אליה, היא יודעת שאתה פונה אליה בגלל איך שהיא נראית. היא יודעת, אתה בטוח? אז למה פנית אליה? אם לא בגלל איך שהיא נראית, אז בגלל שהיא קוראת ספר מעניין. יש לי איזו אמונה בראש. היא יודעת שזה בגלל ש... היא יודעת שזה משהו אצלה, כאילו, לא סתם פנית אליה. למה אני שואל אותה מה השעה, אבל אני רוצה לדעת מה השעה, לא? אוקיי, אם שאלת אותה מה השעה וזהו, סלם? לא, תראה, כשאתה אומר לה מה השעה, סליחה, מה השעה, אז בראש של המנתן, הוא מתחיל איתי או לא? אז אומר לך השעה 7. רגע, ואז, עכשיו היא בודקת, אם אתה ממשיך את השיחה, אם לא המשכת את השיחה, כנראה הוא קצה לדעת מה השעה. ואם הוא המשיך את השיחה, אז כנראה הוא רוצה משהו אחר. אוקיי. מה מסובך לך? בוא תנתח את הדברים כפי מה שהם. אוקיי, בוא נלך לדבר של מה השעה, סבבה? בוא תנסה, עזוב אותי ממה השעה. אני רוצה להביא אותך למצב שאתה תראה את הדברים כפי מה שהם. אני אנסה להבין. יושבת הבחורה עכשיו בקפה לידך. כן. יפה. מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה... אתה להשיג אותה? כן, אני רוצה ממנה מספר דברים. 1, 2, 3, 4, 10. כן. יפה. מה אתה עושה שאתה רוצה להשיג משהו? מגשש. מנסה. מנסה. אוקיי, אז מה הבעיה לנסות? אוקיי, מה הבעיה לנסות? למה אתה אומר שאין סיבה? אני רוצה... אמרת אין סיבה, אתה מטריד. מה האמת? נכון, האמת שיש סיבה. אבל הסיבה, אני שופט את הסיבה הזאת כסיבה לא לגיטימית אולי. כסיבה לא לגיטימית. מה זה סיבה לגיטימית בעיניך? אם אתה רוצה לקנות לה טבעת? שזה לא סיבה מינית, ממש לא טבעת. לא. אז איזה סיבה? לא שום דבר שקשור לה להכיר אותה. כלומר, היא צריכה לרצות להכיר אותי, לא אני אותה. או משהו כזה. זהו, אני מתחיל להסתבך פה, אני מכיר. בסדר, זה אומר שאתה לא רואה את הדברים כפי, אתה לא מבין מה עובר לך במוח בעצם. נכון. יפה, אז בוא ננסה להבין מה עובר לך במוח. אוקיי. עכשיו יושבת הבחורה. מה אתה רוצה? נגיד שאתה רוצה רק לשכב איתה. בוא נניח. זה לגיטימי? להניח את ההנחה הזאת? למרות שאני לא חושב שזה אמת. אני חושב שאתה גם רוצה, אם מתפתח קשר רציני, אני לא יכול שאתה תרצה להפעיל יותר. אני רוצה שיחה כיפית איתה. שהיא תחבב אותי, אני רוצה את האישור שלה, דברים כאלה. אתה רוצה לגרום לה לחבר אותך. כן. אתה רוצה, בסדר, זה גם לגיטימי. אתה אוהב מישהי, אתה אומר,
שאתה רוצה... אתה רוצה לשמור את הקרח של הזרות הזה, זה מה שמטריד. אתה רוצה לגרום לה... רגע, קודם כל מה אתה רוצה? קודם כל מה אתה רוצה? רוצה שכב איתה, רוצה לדבר איתה, רוצה שיחה איתה, מה אתה רוצה? אתה אומר, אתה רוצה לגרום לה לחבב אותך. נכון. מה זה אומר? לשוחח איתה ולגרום לה לבקש ממך מספר טלפון. לרצות לבקש ממך, לרצות יותר לך, לרצות יותר לבקש ממנה. עד דייקה יותר. בסיטואציה שהיא לידי ואנחנו לא מדברים, אני מרגיש מתוח בשלב הזה. זה לא נחווה לי טוב בדבר הזה. אני רוצה להרגיש טוב ומשוחרר איתה. אבל גם כשאתה הולך ברחוב, אתה נוסע בכביש, אתה יכול להגיד, אני מרגיש לחוץ, למה אני לא יכול לדבר עם ההוא לידי ברמזור? נכון. אני לא יכול, אני חייב לדבר איתו. נכון. מה שלומך? אה, טוב, בסדר, עכשיו אני רגוע. לא, אבל זה לא באמת ככה. למה לא? עכשיו תעבור בבקשה על כל השכנים בבניין ותדבר איתם אחד אחד כדי שתרגיש רגוע שאתה יכול לדבר איתם. איתם אין לי את המתח הזה. למה? זה לא בגלל שאתה לא מדבר איתם יש לה מתח, בגלל שאתה רוצה לדבר איתם אתה לא מדבר איתם, לכן יש לך את המתח. נכון. אבל גם אם אני אדבר איתם זה צריך להיות תקשורת מסוג מאוד מסוים, זה לא אם היא תהיה קרה אליי ואני אדבר אז אני אהיה מרוצה. רגע, רגע, תעצור לגבי המתח. מה אתה מבלבל לי במוח? אתה רוצה לדבר איתה לא בגלל שיש מתח ואתה רוצה לשבור את המתח. כאילו, אתה לא עושה לה טובה שאתה מדבר איתה. כן. אולי אתה עושה לה קצת טובה שאתה מדבר איתה. אולי היא רצה שתדבר איתה והיא רק מפחדת להתחיל לדבר איתך. זה יכול להיות. כן. אז מה? אבל למה אתה רוצה לדבר איתה? מההתחלה. כי אני רואה שבא... תקשיב, תקשיב לי להסתבך. מההתחלה. אתה עכשיו יושב איפה? במסעדה, בבית קפה. מה אתה רואה? מישהי. כן. ואתה רוצה? מה אתה רוצה? רוצה להיות... להיות חבר שלך. לא יודע, אני רוצה לדבר איתה. לא, רגע, בוא תגיד מה אתה רוצה. אתה יכול להגיד לרוצה הרבה דברים, אבל תגיד מה אתה רוצה. רוצה הרבה דברים, רוצה לדבר איתה. אוקיי. רוצה לצחוק איתה, רוצה, לא יודע... אז מה הבעיה שלך לדבר? אז הנה, יש הרבה סיבות. אתה יכול להתעלה עם ביטוי. אז יש הרבה סיבות. כן, יש הרבה סיבות. נו, אז למה אמרת שאין סיבות? אמרת, אני לא רואה לגיטימציה, אין לי סיבה לדבר איתה. יש סיבות, הן לא לגיטימיות בעיניי. אם היא הייתה ידידה של ידיד. כן. קודם הייתה... אז היה לי תירוץ. תקשיב. סתם היה תירוץ. אם היא הייתה מישהי שכנה שלך. כן. היית מרגיש בנוח לדבר איתה? נגיד. למה? אבל לא בטוח. לא בטוח? במקרה שלי לא, אבל לא משנה. אוקיי. מישהי שאתה... יש לך הרבה תירוצים למה אני כן ארגיש בנוח לפנות אליה. לא, בוא ננסה להבין למה אתה מרגיש, למה מבחינתך זה שאתה רוצה להתחיל איתה, למה זו סיבה לא מספיק לגיטימית עבורך כדי להתחיל לדבר איתה. זה בעצם השאלה. אוקיי, זו שאלה טובה. אם היית רואה שנפל לך 100 שקל, ואם נפל לך ארנק, ואתה בא לתוך, אני מקצין לך. עכשיו הלך לך, היית במסעדה, נפל ארנק. חזרת למסעדה לחפש אותו, ואתה רואה שזה נמצא אצל מישהי ליד השולחן. אתה מרגיש בנוח לדבר איתה? כן. ולמה אם אתה רוצה ממנה דו-שיח, למה אתה לא מרגיש בנוח לדבר איתה? מה ההבדל בעצם? אז אנחנו בעצם חוזרים למה שדיברנו לפני שתי שיחות. הדבר הזה של מה היא תחשוב עליי, ש... רגע, אל תעבור נושא עוד פעם. אתה אמרת, אין לי סיבה לדבר איתה. תקשיב. זה לא כל כך משנה, תקשיב. זה לא כל כך משנה כרגע למה אתה לא מדבר איתה. זה אפילו גם לא משנה, זאת אומרת, סליחה. כן, זה לא משנה למה אתה לא מדבר איתה, זה גם לא משנה מה אתה צריך לעשות כדי לדבר איתה. זה משנה האם אתה רואה את הדברים כפי מה שהם, האם אתה אומר למה אני לא מדבר איתה, כי אין לי לגיטימציה. למה אני לא מדבר איתה, כי אני לא מכיר אותה. אבל זה לא האמת, יש פה משהו אחר. אתה מבין מה אני מנסה לחתור? יכול להיות שאין לזה פתרון, אבל בוא תנסה לי למה אתה לא מדבר איתה. אתה אמרת אין לגיטימציה, אתה אמרת כי אין לך איך לברוח בשיחה. בוא נגיד, כי אני מפחד. זה משהו, זה ברור שאתה מפחד. כן. לא רוצה ומפחד זה אותו מילה, דרך אגב. אוקיי. אם אתה לא רוצה, זה ברור שאתה מפחד. מפחד, לא רוצה. זה אותו דבר. כן. רגע, רגע, תקשיב לי בבקשה. תקשיב לי שנייה, תסתכל עליי. תקשיב. לא משנה מה יצא מהסיפור. אתה אסור לך לשקר את עצמך במובן של אני לא מדבר איתה כי אין לי לגיטימציה. כי אני לא יודע מה לעשות עם. לא, מה האמת? אין לי סיבה. יש לך הרבה מאוד סיבות למה לדבר איתה. אם היה הולך לך ליבוד הארנק,
היית מרגיש שאני הולך לדבר איתה, נכון? אמת? וזה אצלה. כן. אפילו אם זה לא אצלה, אתה חושב שאולי ראת אותה. עכשיו תקשיב טוב טוב. אם הלך לך לאיבוד הארנק, והארנק נמצא אצל מישהי, יושבת מישהי אחרת, ואתה בא לך המלאך באוזן ואומר לך, תקשיב, אם אתה עכשיו מדבר עם זאת, היא רוצה אותך. אתה מדבר, אבל אתה צריך להחליט, הארנק או זאת, עם מי אתה מדבר? עם זאת. עם זאת לא עם הארנק. כן. נכון? זאת אומרת שהרצון שלך להתחיל איתה גדול מהרצון שלך למצוא את הארנק. כן. אז איך יכול להיות? אני שמח שלמד את הארנק כדי שיהיה לי סיבה לראות. נכון, נכון, נכון. לא, זאת אומרת ש... זאת אומרת... שבעצם, איך זה יכול להיות? כי אם היית מאבד את הארנק, היית מרגיש בנך לדבר איתה. זה שאתה רוצה אותה, זו סיבה לא מספיק טובה כדי לדבר איתה. כאילו בראש שלי כן. מה בראש שלי כן? זו סיבה לא מספיק טובה כדי לדבר איתה. מה האמת? למה? זו סיבה, תתרכז טוב טוב, כי זו סיבה לא מספיק טובה. מי אמר בכלל צריך סיבה למה לדבר איתה? אבל, או שזה בכלל סיפור אחר. או שאתה לא מרגיש בנוח עם הסיבה הזאת. אני לא מרגיש בנוח עם הסיבה הזאת. מה אתה חושב? עוד פעם, יושבת פה, רינה. כן. אתה רוצה לדבר איתה. כן. כדי הרבה סיבות. להכיר, לצאת, לבלות, לנהל דו שיח, סיפורים. אז הנה, יש לך סיבה למה לדבר איתה. למה שלא תדבר איתה? אני לא יודע, כאילו יש לי איזה קיר בקטע הזה. אם אני צריך לדבר, אם אני ארצה ממנה כל דבר אחר, לא יהיה לי בעיה. למה? אפילו אם תרצה ממנה להביא לך את המלח. כי מה אכפת לי? תרצה להביא את המלח. כן. תרצה להגיד לה, תוזיז את הכיסא בבקשה. כן. תרצה להגיד לה מה השעה, תרצה להגיד לה, מכירה את מה שתרצה. אבל אם אתה רוצה קשר איתה, אתה אפשר לפחד. כן, זה נראה לי כל כך הרי אסון אם אני יערוס את הסיטואציה דרך הדבר הזה. ואז היא תשמע. תהרוס את הסידור, אבל עכשיו אתה משקיע, מה קשור תהרוס את הסיטואציה? אבל בכל מקרה לא יצא לך שום דבר אם לא תדבר איתה, אז אתה לא יכול להרוס משהו שלא קיים. אמת? אמת? כן. לא, אתה לא יכול להרוס, אבל זה לא קיים. זה לא שאתה אומר, טוב, היא תכף הולכת להתחיל איתי, אני לא רוצה להרוס את הסיטואציה. אבל ב-99.999% שלא תהיה שום סיטואציה. אז איזה סיטואציה אתה מפחד להרוס? בדיוק, את הפוטנציאל הזה, לפחות... אני יכול 5 שנים לראות אותו בית קפה. תגיד לי, זאת האמת? אתה באמת לא מתחיל איתה כי אתה אומר אולי תתחיל איתי ואני לא רוצה לדפוק כדי שהיא תתחיל איתי? כן. זאת באמת האמת? באמת יש את הדפיקות הזאת, יש לי את זה חבל הזמן. כן. שאתה אומר אולי, אוקיי, ואם אתה רואה שהיא ממשיכה ללכת... אולי תיווצר סיטואציה, לא תתחיל איתי, לא תתחיל איתי, אבל אני חושב, אם אני אתחיל איתה אז אני בטוח לדפוק את זה, אז זהו, זה כאילו כל כך קריטי. זה כאילו אני אומר לה, אני לא אומר לה שאת רוצה את הפלאפון, תגיד, זאת באמת האמת? מה? שאתה באמת כאילו חושב שהיא רוצה אותך, ואתה אומר, אני לא אתחיל איתה כדי לא לדפוק את זה שהיא רוצה אותי, אז אני אחכה לה שהיא תרצה אותי. משהו כזה, שיש פוטנציאל. זה קונספירטיבי מדי. המוח שלי עובד בדרכים... לא, כי זה גם לא לוגי. כי תכלס, אם אתה תתחיל איתה, הסיכוי יותר גדול שיצא משהו מאשר אם תחכה לזה שהיא תתחיל איתך. אני מאמין... תקשיב, בראש שלי, אוקיי, הסנריו שרצתי בראש, אם אני אומר, אוקיי, אתה עכשיו תשאל אותה, מה, אני בעצם אומר לה, את רוצה אותי? זה בעצם, אם אני הולך עם הסיבות האלה, עם האמת, של למה אני רוצה לדבר איתה, אני אומר, את רוצה אותי? אני נראה לך בעין, אני, כלומר, אני רואה אותך, את נראית לי, אני נראה לך, זה מה שקורה פה, אין פה שום דבר. זה מה זה היה בזה? ואז היא, בראש שלי, אני רואה את הלא, אוקיי? היא אומרת לי לא. אבל עכשיו אתה שיקחת במשהו. כי אתה לפני שנייה אמרת שהסיבה שאתה לא מדבר איתה זה כי אתה רואה את הכן ואתה לא רוצה לדפוק אותו. נקרא בדיוק לפני כמה, לפני דקה אולי. אתה אמרת, למה אני לא מתחיל איתה? כי אני רואה את זה שהיא רוצה, אני לא רוצה לגרום לה להגיד לי שהיא לא רוצה. ועכשיו אתה אומר, לא, אני לא מתחיל איתה כי אני רואה שהיא לא רוצה. אתה שמת לב שאמר לה שני דברים הפוכים? כן. עכשיו אתה תגיד לי, כן, אני רואה גם וגם. לא, אני לא רואה גם וגם. רגע, אבל שמת לב שאמר לה שני דברים הפוכים? כן. אמרת, אני רואה שהיא רוצה. אני לא רוצה לגרום לה לא לרצות. עכשיו אתה אומר, לא, אני רואה שהיא לא רוצה. אני לא רוצה לשמוע את הלא רוצה. נכון. לא יודע. אז מה התחלה? לא, אז תשים לב שאין לך סדר בראש. מה התחלה? כן.
מההתחלה, שבת הבחורה. כן. אתה רוצה לדבר איתה? רוצה. יפה, דבר איתה. צריך תרוץ, צריך משהו אחר לדבר עליו, אי אפשר לדבר עליו, אני לא יכול לדבר. למה לא? אתה יכול לשאול אותה מה שלומך? סתם או סתם משהו. לא, כי זה לא מעניין אותי, זה כאילו לא... לא, רגע, תקשיב, תקשיב, אם אתה תבוא אליו ותגיד לה, תקשיב, אני רוצה אותך, אחת רוצה אותי? זה לא יעבוד. רוב הסיכויים שזה לא יעבוד, אמת? זהו, כן. סדר, סדר, סדר. למה? אבל למה שזה לא יעבוד? אתה יודע מה? זה כן יכול לעבוד. והכל תלוי באיך הבן אדם ניגש. מה זה לנסות? מה הגדרה של רוצה אותי? רוצה אותך למה? למה שאני רוצה אותך? מי אתה בכלל? לא מכירה אותך. זה לא משנה. אני אומר לך, הטקסט, אני שמתי לב שהטקסט לא משמעותי. כמו פעמים, אם אתה במועדון, במחורה באה כדי שמישהו ירצה אותה וכדי שהיא תרצה אותו, זה לא משנה. הוא מסתכל עליי, מסתכלת עליו, הם רוצים אחד השני ועושים מה שרוצים. אבל זה לא הסיטואציה. היא באה לבית קפה, היא לא באה בהכרח כדי שמישהו יגיד לה, את רוצה לצאת איתי? כאילו זה לא... יש כאילו את המשחק או משהו. אני רוצה את היכולת להגיד לה, שלום, האם את רוצה אותי? ושלא היה לי אכפת. אתה מבין? אתה רוצה את היכולת הזאת? אפשר לתת לך אותה. אם זה לא כך שנה לי, אני יכול לעשות את הדברים האלה במה שאני רוצה, יותר משוחרר. זה כל כך משנה לי. תראה, קודם כל שתבין שאתה מבקש סוג של דבר והיפוכו. כי אם אתה באמת בלב שלם ותמים לא יהיה אכפת לך אם היא רוצה אותך או לא, אז אתה לא תשאל אותה אם היא רוצה אותך. ושמה לך לעשות פעולה? בשביל הבידור אני אעשה את זה. לא, אבל זה לא אמת. תסתכל עליי. זה לא אמת, אבל אתה יודע שזה לא אמת. מה לא אמת? כאילו, אתה לא תעשה את זה בשביל הבידור, אתה עושה את זה כי אתה רוצה אותה, לא בשביל הבידור. אם אתה באמת רוצה את זה בשביל הבידור, בבקשה, לך עכשיו לבית אבות. תעבור אישה אישה, אתה רוצה אותי? אני אומר במצב לא... תעבור אישה אישה, אתה רוצה אותי? אבל אתה לא רוצה אותה בכלל. אתה רוצה אותי? תהיה תעשה בשביל הבידור. כן. אז זה לא אמת, זה לא בשביל הבידור, יש פה משהו אחר. תראה, אתה מבחינתך מה שקורה כשהיא לא רוצה אותך, זה בעצם אומר לך משהו על עצמך. נכון. השאלה... קודם כל, השאלה, האם אתה מבין שאתה לא מתחיל איתה כדי לברוח במחשבה של מה שאתה תחשוב על עצמך? כן, אני לא אפגוש את חסרונות, כאילו. כן, אבל אל תגיד לי את זה כסיסמה. אתה הבאת לי שעה שלמה סיפורים אחרים. למה אתה לא מתחיל? למה אתה לא מדבר איתה? איך יכול להיות שאתה אומר שאתה מבין את זה אם אתה לפני כמה דקות נתת הסברים אחרים? לא אמרתי שאני מבין את זה. לא, אתה משחק אותה כאילו כן, נו, בשביל לא יותר רסונות. כאילו טוב, זה ברור, כאילו זאת התשובה, לא? לא, לא, בקטע שזה ברור. אז בוא נשלוף את זה עוד פעם, עד שתחוש את זה, עד שתחוש. למה אתה לא מדבר איתה? מה הבעיה שלך? אתה רוצה אותה? דבר איתה, תגיד לה שלום, אני רוצה אותך. כן. בוא נלך על התרחיש הזה. אני לא רוצה לקחת את הסיכון שאני אפגוש את הדימוי העצמי השלילי שלי. אני אשנא את עצמי בגלל התוצאה. איזה תוצאה יכולה להיות? שהיא תסתכל עליהם מוזר, או תתעלם לחלוטין, או... ואז? או שתבר שלה בו וירביץ לי, לא יודע מה. לא, נו, זאת לא האמת. למה לא? אתה באמת מפחד מחבר שלה? לצורך העניין. יש את המיימד הזה, כן. בסדר, ואם אין לחבר, הלכת למועדון של לסביות, נו. אין לחבר. חברה שלה? כן, יותר מאוד. לסבית רווקה. הלכת למועדון של פנויים פניות, אין שם הרבה, אין שם בזוגיות, כולם רווקות. כן, עדיין בראש שלי אני מאמין ש... לא, רגע, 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 מה האמת? לא, בוא נבדוק מה האמת. מה האמת? אוקיי, אז הלכת במקום כזה, אין לך חבר, בוא נוציא את הסיטואציה הזאת. נחזור לבית קפה. אני מפחד ממה שאני אחשוב על עצמי אחרי זה. נחזור לבית קפה, כן. שבת שם בחורה, עוברת שם בחורה, כן. אתה חושב שהיא המלצרית. אז אתה מדבר איתה. נכון. אז אתה חושב, פתאום רגע, היא לא המלצרית. אז אתה מרגיש לא בנוח. למה? מה הסיפור? אני חושב שאני מתחיל איתה, זה מה שווה לא... מה הבעיה בזה? אני לא מבין אותך, מה הבעיה בזה? שאז אני נשפט, אני נמדד, אני נבחן. פתאום זה הערך שלי על האוזניים. תסביר את זה. אם בחורה רוצה אותי או לא, אוקיי, לא רוצה להגיד משפט סיסמטי כזה, אבל כאילו בראש שלי, אם בחורה רוצה אותי, זה אומר אם אני שובר לו.
אוקיי? היא לא רוצה אותי, אני אפס מוחלט, רוצה אותי, אני בגבוהים. אלוהים ושטן. בדיוק. אדם שטן זה מכובד. כן, בדיוק, קראת אותי. כן, לא, אלוהים ועבד. כן. אלוהים באפס, יודע מה? אוקיי, רמטכ"ל וטוראי. אז זה בדיוק העניין. אוקיי. שאלה, האם זאת האמת? תראה, כשאתה רוצה אותה, בעצם, אתה בסוג של חולשה. מול עצמך. כי אתה בעצם אומר, יש לי חיסרון. ואני חושב שלך יש את היתרון למלא אותו. נכון. אז אתה כאילו אומר לה, אני חלש ממך. תרמי לי צדקה. כן. משהו כזה. אם נצליח לעבוד עליה, באמת, באמת, באמת. אם נצליח לעבוד עליה, שאני כאילו לא בעניין. עזוב אותי מלעבוד עליה, בוא נדבר עליך, לא אכפת לי לעבוד עליה, דבר עליך, מה קורה בראש שלך? מה קורה בראש שלך? עוד פעם, אתה הבנת מה קורה? כן. מה הבנת? כשהשאלה קטעה, כלומר עכשיו אתה הזכרת לי פתאום מה שרציתי לשאול אותך, כשאני רואה אותה, אז פתאום הופיע החיסרון, זה יכול להיות שהוא כן. לא, הוא לא היה קודם? לא, הוא היה קודם רק ישן. הוא ישן? אמרתי לך, זה המחלה שיש, רק היא מתעוררת בסיטואציות מסוימות. אוקיי. זה כמו מישהו דגדג אותך, אז נזכרת שאתה, יש לך רגל. כן, נכון. זאת אומרת, אתה כבר קודם רצית. זה דבר שקורה, אני מרגיש בסדר, פתאום אני אראה אותה, ואז נכנס לחיסרון, ואז פתאום אני אתחיל להשתוקק לה, כדי שהיא תמלא את החיסרון. כן, אני... לא. אתה באופן כללי, יש לך חיסרון כזה או אחר, okay. שבדימון שלך יושב שאתה רוצה זוגיות או מישהי okay. או מה זה, אבל אתה לא, זה לא במודע. ואז פתאום אתה רואה, אני רעב. זה כמו להגיד שאתה חושב שאתה לא רעב, אז פתאום אתה רואה אוכל, אתה נזכר שאתה רעב, משהו כזה. Okay. זה דבר. Okay. אבל היית רעב גם קודם, כי אם היית שבע, גם אם היית רואה את כל האוכל שבעולם, היית אומר חבל, אבל אני לא רעב. מה הבנת? אז אתה אומר שגם אני לא מבין שאני הייתי רעב, בעצם הייתי רעב. זה דיוני לך. אתה בעצם אומר שהיא לא מייצרת את הכיסאות. תגיד לי משהו, אם אתה הולך ברחוב ומחלקים כיסאות גלגלים, אתה לוקח? לא. בחינם, כיסא גלגלים, מי שצריך בחינם. עכשיו, אם אתה פתאום אומר, כן, אני צריך, מה המסקנה? שקרה לך אגב כבר קודם. כן. אז זה בהכרח או לא בהכרח? בהיגיון שלך לפחות. שמה? שאם אתה פתאום רוצה אותה, סימן שכבר קודם רצית אותה. אז נכון, אז חיסרון שם, בלי קשר אליה. יפה, ואז אתה בעצם חווה חיסרון, אתה חווה חולשה, ולא רק שאתה חווה חולשה, אתה גם חווה שאצלה יש את הפתרון לחולשה שלך. כן. ואז אתה בעצם חווה שאתה חלש מולה. נכון. אוקיי. והיא הופכת להיות הדרך היחידה באותו רגע לאופציה היחידה לסתום את הרעב, נכון? לא אופציה יחידה, כן, אבל לא אופציה מאוד חזקה. כן. כאילו כמו לבקש צדקה, כמו לכם ברחוב לבקש מישהו כסף. כן. אוקיי, אז... אז בגלל זה אני לא יכול לדבר איתך? אז אתה בעצם מפחד. עכשיו, אם היא תגיד לך כן, אז אתה אומר, או, קרה לי מזל, אמרה לי כן. אם היא תגיד לך לא, אתה בעצם... חידדו לך את החיסרון עוד יותר. כן, עכשיו אני יודע שאני נשאר. כאילו הודדת שיש לך, כאילו היה לך חיסרון, הזדהית איתו, חיזקת אותו, פעלת ממנו, ונשארת איתו, ואפילו הוא גדל. נכון. כאילו, גם חיזקת אותו ולא מצאת פתרון, כאילו גם הצהרת עליו, ועדיין אין לך פתרון, וגם בנוסף לכל זה, אפילו החיסרון עכשיו גדל, כי עוד מי שאמר לך שהיא לא רוצה אותך, אז אתה יותר רוצה שירצו אותך, כאילו עוד סיפור. נכון, אז כל הבלגן הזה, אני כבר מעדיף לסתום את הפה. השאלה היא, עכשיו, מה הפתרון? הפתרון הוא, קודם כל, האם אתה חווה את החיסרון כמחויב או כאפשרי? הדבר שני, האם אתה חווה את הדחייה שלה אליך? האם אתה בעצם חווה שהדחייה שלה אליך היא סוג של משמעות שאתה פחות טוב? והשאלה היא, האם אתה חווה גם את זה כמחויב או כאפשרי? אבל יש פה שניים מחויב ואפשרי. אחד, האם אתה חווה את הרצון, את החיסרון שלך כמחויב או כאפשרי? אם זה מחויב, אתה בצרה צרורה. אם זה אפשרי, אז אתה...